כן, כן. השאלה היא, הרעיון הזה מופיע גם העניין הזה מופיע, ההבחנה הזו לא משנה איפה מופיע, מה השאלה? השאלה היא כזאת, השאלה היא האם באמת יש הבדל משמעותי או איך להבין את זה שבעצם יש כאלה רצים אחר הכסף, כאלה רצים אחר משמעות. אוקיי. כאלה רצים אחרי נשים. כאלה רצים אחרי דברים אחרים. השאלה היא, יש כאלה רצים אחרי הרוחניות, אחרי האמת, אחרי וכולי. השאלה היא... כולם רצים אחרי צורות של הרצון. האם יש הבדל משמעותי, או שבעצם כולם שווים? עכשיו, מה אני מרגיש עכשיו? מה שאני מרגיש? מצד אחד יש באיזשהו מקום שכאורה זה... מה ההבדל? אתה רץ לזה או רץ לזה, מה? מצד שני, בכל זאת אולי יש מושג איכויות, אולי יש איכויות. אולי אחד המרוצים לפחות יסתיים בסוף. אולי, לא, אולי באחד המרוצים לפחות יסתיים בסוף. לפני ההסתיים, אני מדבר לפני ההסתיים. תראה, בוא נמשיך את השיחה הקודמת. לגבי הפרות קדושות. יש פרה קדושה שאומרת שפרות קדושות זה לא טוב. אני חושב שפרות קדושות זה טוב, השאלה איזה פרה. עכשיו, מה זאת אומרת? כי בסופו של דבר, מצד השכל, אתה תמיד נאחז בפרה כלשהי. גם להגיד אני לא נאחז בשום דבר, זה סוג של אחיזה. עכשיו, מה הוא שואל? הוא שואל, יש שני בני אדם, יש אחד רץ אחרי תאוות, ויש אחד רץ אחרי להילחם בתאוות, שניהם רצים. זה גם תאווה. כן, זה גם תאווה. אבל הוא שואל, יש הבדל או אין הבדל? תשובה, כל הזמן שאתה בלופ, זה לא באמת משנה, אתה בכל מקרה סובל מפה, מפה, או שרה לך מזה שאין לך ככה, או שרה לך מזה שאתה רוצה ככה, זה לא משנה. אבל הרעיון הוא שבאחד המרוצים, לפחות יש סוף. הוא מגיע לשורש של הרצון. איפה המקום של ההבחנה שאנחנו עושים? אה? איפה המקום של ההבחנה שאנחנו עושים? שאני עושה. איפה המקום של ההבחנה? בכל זאת יש צד מסוים שאני מרגיש להבחנה. שזה לא אותו דבר. תראה, קודם כל ברמה החברתית זה נתפס כ... יש מישהו שהוא מחפש רוחני ויש מישהו שהוא סתם גשמי. זה משפיע עליך. אין מצד השכל העדפה, וזה על פני זה. מצד השכל מה אכפת לך? אתה בכל מקרה בחיסרון. פה אתה רוצה את זה, פה אתה רוצה את זה, אבל בכל מקרה חסר לך. מה אפשר לך, מה חסר לך? גם אתה בריתו למעשה כל מה על הפנימית, אומר זה משפיע עליך, זה עניין של תחושה. חסר לך, לא חסר לך, זה תחושה, זה לא משהו שזה בחוץ. כן, התחושה. אז זאת אומרת שהשורש של הרצון, אני אומר, לא משנה מה שאני רוצה, יש איזה משהו שעומד מאחור, שאני רוצה או להרגיש טוב או רע, או שאני מבין בין טוב ורע. כל הזמן שאתה רוצה להרגיש טוב, מה זה משנה ממה? רוצה להרגיש טוב מהבנה, רוצה להרגיש טוב מאין שכל, מאין שכל, מרצון, מה זה משנה? אתה באותו ברדק. מצד שני, לפחות יש מסלול שיסיים לך את המהלך. והרצון של זה יותר זך מהרצון ההוא? הם עמלים והם עמלים. הם עמלים ולא מקבלים שכר, והם עמלים מקבלים שכר. זה לפחות בסוף משלמים משכורת. שניהם מתאמצים. רק הוא לפחות בסוף יקבל משכורת בסוף החודש. זאת אומרת, יש אחד מתאמץ להשיג לך דבר מסוים, יש אחד מתאמץ להבין את עצמו, משהו פנימי. שניהם סובלים, שניהם מתאמצים, שניהם חווים עליות וירידות. אבל אחד מהם לפחות בסוף יוכל ללכת לנוח. השני ימשיך עוד להתאמץ עוד הרבה זמן. עד שהוא יחפש את האור וילך לנוח. עכשיו... אז למה שזה יקבל שכר באור לא? כי הוא נוסע לכיוון הנכון. אתה בסוף צריך להגיע ל-X. ככל שאתה נוסע לכיוון הזה יותר מהר, אז אתה מקבל יותר שכר. עכשיו, מה ההפך של מה שאני אומר? זאת אומרת, לא מה ההפך. אם רוצים להעמיק את זה, אם רוצים להעמיק את זה, אז בעצם זה לא באמת משנה מה אתה מחפש. השאלה היא אם אתה מוכן לחפש את זה עד הסוף. זה לא בעצם מהות השאלה. זאת אומרת, זה לא באמת משנה אם יש לך תאווה רשמית או רוחנית, או זה לא משנה. מה שמשנה זה עד כמה אתה מתמסר להשיג אותה. זה בעצם מהות הדבר. אתה הבנת? אתה איתי? בן אדם אחד רוצה כסף, זה נקרא תאווה רשמית.
ואדם רוצה להשתחרר מהרצון להשיג כסף, זה נקרא תאווה רוחנית. מי יגיע יותר מהר לסוף? תשובה, מי שיתאמץ יותר מהר להשיג את המטרה שלו. לא הוא שמחפש להתפטר מהרצון להשיג כסף, יגיע יותר מהר לסוף. לא, לא. הוא שמוכן להתאמץ יותר כדי להשיג את המטרה שלו. זה לא משנה מה המטרה. ככל שאתה מוכן להתאמץ יותר להשיג את המטרה, ככה אתה תגיע יותר מהר לסוף, וזה לא משנה מה המטרה. אבל זה עוד פעם, אילן, אותו פרלוס. רגע, אני מה להגיד, שזה לא משנה מוכני או גשמי. משנה כמה אתה מסור, כמה אתה הולך עד הסוף עם עצמך. זה הפרדוקס. אם אתה מסוגל להתמסר עד הסוף, אז למעשה הגעת כבר למטרה. נכון. אם אתה מסוגל, אז עוד שום פרדוקס. מה שדיברנו... איזה פרדוקס, חכה רגע פרדוקס. תמתין רגע. תמתין רגע. אנחנו מדברים על נושא אחר עכשיו. הנושא זה אחרי מה כדאי לרוץ. תשובה, לא משנה. אז אני בהתחלה אמרתי, עדיף כבר שתרוץ אחרי משהו רוחני, הוא לפחות ידחוף אותך לסוף. עכשיו אני חוזר בי, אני אומר, זה לא משנה אחרי מה תרוץ, משנה כמה מהר תרוץ. לא משנה אחרי מה תרוץ, משנה כמה מהר תרוץ. מי שהגיע דרך, נגיד, רדיפת כסף לשלמות? אני מכירה מישהו שהגיע דרך, לא לרדוף אחרי כסף לשלמות. לא, אני שואל אותך. גם אני שואל אותך. ומישהו שלא רודף אחרי כסף, כן הגיע לשלמות. ובמדיטציה את מכירה, כן מישהו שהגיע לשלמות. מלא לעשות כלום, גם לא הגיע לשלמות. אני לא מכיר אף אחד שהגיע לשלמות, לא בזה ולא בזה. תכון, לא, יש לך, מה, מי שהגיע לשלמות, איך לדעת אחרי כסף? אז... אני אגיד, שנייה לשלמות, להכיר משהו לשלמות, אז מה לשלמות? אני, אני, אני. אבל זה פרדוקס. זה לא משנה, אני מסביר לך, זה הגישה. זה לא משנה, זה הגישה, הגישה של הבן אדם, היא זו שמשנה. זה לא משנה. אז יש אנשים עובדים יום ולילה בשביל כסף. לא מספיק. אז מה הוא צריך? לא מספיק. מה כן מספיק? לא משתמשים מספיק בשכל. הם נותנים את ה-100% שלהם שהם יכולים לתת כדי להרוויח כסף? 100%! כל שנייה פנויה במשך היום שיש להם, הם חושבים איך להרוויח עוד כסף? לא, כל שנייה. לא, כל חצי שנייה. בלילה שהם חולמים, הם חולמים אחת לכסף, הם חולמים על הדברים. זאת אומרת, צריך להחלט לי מטרה. לא, לא אכפת לי איזה מטרה, רק תיקח מטרה ותשיג אותה, לא אכפת לי איזה מטרה בכלל. מה שאתה רוצה, מטרה שהבית יהיה נקי. שהבית יהיה נקי מבחינתי, זה גם מטרה, אבל נקי 100%. יש כאלה חולי ניקיון, שכל הזמן... 100% נקי כל פעם שבא גרירה רבה. לזכות אחרי... כל פעם שבא גרירה רבה, הוא קופץ עליו, מזנק, שהאבק לא ייפול. יש כאלה, שמעתם לי, שלחו אותה להשפוז בסוף. איך הייתה מוכנה לוותר עד שהבית יהיה מלוכלך כשמי שיהיה באשפוז? שזה משהו יפה, זה בסדר יפה. לא. לא, כאילו, אפילו מתוך זה שמנקה את הבית, זה לא יגרום לך להפיק את השכל, איך אני הולך לעשות את הבית ב-100% נקי, אז הוא רואה את הכשלים, הוא אפילו... מה זה, מייצג עבורי נקי? האם הוא בכלל יכול להיות נקי? האם הוא בכלל יכול להיות נקי? האם יש נקי ב-100%? זה זמן ששם הוא יהיה מלוכלך. ואז אתה מתחזק בכל הזמן אותו מקום. האם יש מקום, בכלל יש אפשרות לנקי ב-100%? ואיך אפשר לעשות נקי ב-100%? ומה זה נקי ב-100%? וזה המון עניינים. עכשיו, זה לא משנה מה אתה מחפש, רק תהיה מוכן להתמסר למען זה. רק תלך עם זה עד הסוף. ואת מה אתה באמת לנקי? נכון, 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 נכון. אתה קיבלת תשובה לשאלה שלך? אז מי פה פעם מחשבה שדווקא... מה הבנת? לפני מפה שאלה, מה הבנת? הבנתי שדבר ראשון, אולי נכון שזה אותו דבר מבחינה מסוימת, אבל אולי יש להעדיף לדרך או לרצון שבסופו של דבר יביא אותך ל... ואיזה רצון יכול להוביל אותך בסוף לשכר? איזה רצון? אבל... מה הכי כדאי להיות? בהתחלה אמרנו רוחניות. מה? בהתחלה אמרנו דרך רוחנית. אוקיי. דרך רוחנית, לפחות יש לך מטרה להגיע לשלמות. ואם אתה מחפש כסף, למה איזה מטרה יש לך? גם להגיע לשלמות, לא? אתה בכל מקרה רוצה להגיע לשלמות. למה אתה מזלזל בגשמיות? מה, מי הכניס לך את השנאה הזאת כלפי גשמיות? מה, אתה רוחני? מה זה דימד הדברים האלה? מה אתה אומר? רגע, אתה מסכם או בטוח? לא, אני שואל את השאלה. למה אתה נגד גשמיות? למה אתה חושב שרק מי שמחפש רוחניות זה רוצה שלמות? כולם רוצים שלמות. אתה
טוב, מה באתם להם? מה השורה התחתונה? מי, איזה דרך מובילה הכי מהר לסוף הדרך? תשובה, המהירות של הרגליים שלך. זה לא משנה איזה דרך אתה הולך. רוץ יותר מהר, תגיע. תמיד, זה לא משנה הסכין. זה משנה כמה אתה נחוש, כמה אתה רעב. אתה להגיד שזה הסכין. העוצמה של הרצון, זה לא משנה עכשיו אם זה בזווית כזאת, עם סכין כזה. זה שום פרדוקס, מה אתה אומר על הפרדוקס הזה? מה? זה שום פרדוקס. תעשה טובה את הדק. זה שוב? פרדוקס. לא. תניח עוד. פרדוקס? נה, אתה מתלוצץ? פרדוקס. אתה רוצה לדעת שאני אגב לך פרדוקס שזה גדול? נו, לא, תהיה רציני רגע. אני רציני, אני ממש כאילו... אמרת שום פרדוקס, רגע, תעצור. אל תגיד זה פרדוקס, תגיד משהו אחר. יותר מדויק. לא הגיוני, לא הגיוני. משהו יותר מדויק. ושאף אחד לא יגלה לו. אין לך תשובה, אתה צריך חבר טלפוני? כן. לא תקבל חבר טלפוני. מה יותר מדויק? מה אמרת? זה פרדוקס. יפה, מה יותר מדויק? פרדוקס. לא, נו, תהיה רציני, אני לא צוחק איתך. זה שוב פרדוקס. לא, על הפרדוקס, תגיד זה פרדוקס, תוסיף עוד משהו. אתה תוסיף עוד משהו. אני חושב שזה פרדוקס. יפה, לא, התקדמות. זה פרדוקס בעיניי כרגע. נראה לי שאולי יש פה פרדוקס. לא זה פרדוקס. נראה לי שאולי יש פה איזה פרדוקס כלשהו. כן. הבנת? כן. זה פרדוקס, זה אמירה מוחלטת. מה הבנת? אני מביע את דעתי, לא קובע עובדה. כן, לא, אבל תבין את זה, תתבונן בזה. אוקיי, אז איפה אתה רואה פה פרדוקס? אם אני מוכן להתמסר, או שאתה אומר לרוץ, תרוץ כמה שיותר מהר, אז אם אני מסוגל לרוץ פה כמה שיותר מהר, זה כמו להתמסר, זה כמו להיות... לא, ברור, אנחנו תמיד חוזרים לזה. אם תהיה סבא... השאלה שלי היא לגבי הפרדוקס הזה. בוא נדבר על זה בנפרד. לא, תן לי לשאול שאלה. למה האוזן שלי לא מסוגל לקבל פרדוקס כמו כל דבר? כאילו, למה יש את זה? כאילו... בואו נדבר על זה בנפרד. אוקיי, אתה הבנת אתה? מה אתה הבנת? מה הדרך המומלצת ביותר ללכת בה כדי להגיע לסוף הדרך? זה לא הדרך, זה יותר עוצמת החיפוש או... ויש עוד דבר, עוד טיפ. ואם תחליט שאין לך כבר כוח יותר ללכת, מה שאתה צריך לעשות, זה פשוט להחליט להישאר במקום. ברגע שתהיה מרוצה במקום שלך, סיימת. מאוד פשוט. לא רק שתגיד, חיים שלי מושלמים, as is, סיימת. זה לא צריך יותר לרוץ את שום מקום. ראית איזה פשוט? הפתרון הפשוט ביותר. אם תגיד, החיים שלי מאוד מושלמים, אבל אני מאוד לא רוצה שהם ישתנו, עוד לא סיימת, תמשיך לחפש. הם מושלמים, ולא אכפת לי שהם ישתנו, אז סיימת. אבל לא זה. יש מישהו אומר, היה לי, הרגשתי מושלם, וכשהרגשת מושלם, עדיין פחדת שישתנה. אז לא היה מושלם. מושלם זה שזה, אתה לא אכפת לך שישתנה. ולא אכפת לך למה ישתנה.